בוקר טוב לנעמי עורב. בוקר טוב. מה שלומך? טוב מאוד, תודה רבה. איך עבר עלייך הלילה? אני אגיד שאנחנו משדרים את הרעיון הזה ביום שלישי, שהוא כן. ערב יום הזיכרון, אבל אנחנו מקליטים אותו כבר בתחילת השבוע, אחרי סוף שבוע לא שקט בדרום, נכון. ואת גרה בבאר שבע. אני כן, נכון. האזעקות תפסו גם אותך, מה את עושה בזמן של האזעקה של צבע אדום? אני לא רוצה להגיד, זה לא נעים לי. להגיד? רגע, זה מוקלט? כן, זה מוקלט. ואז אני לא אגיד. כי מה, כי את לא הולכת לחדר האטום? נכון. אבל זה לא יפה להגיד דבר כזה. מה את אומרת לעצמך כבר? מה, לא יכול לקרות כלום? לא, אני לא אומרת לעצמי כלום. אני ככה, אני ככה עושה. גמרנו. טוב, בוא נציג אותך, נעמי עורב, לוחמת בפלמ"ח, חובשת, משתתפת בליווי שיירות. נכון. בגיל 20 את נמצאת בגוש עציון כשהגוש נופל. נכון. ספרי לנו על הימים שלפני נפילת הגוש. קודם כל, אני הייתי מלוות שיירות מהפלמ"ח, הייתי חובשת בשיירות. ואז בשיירת נבי דניאל המפורסמת, שזה היה ב-27 למרץ, בשנה אני אף פעם לא יודעת, אבל זה, לא, זה היה לפני קום המדינה כמובן, בשיירה שהייתה שיירה הכי גדולה בארץ, אז עם הרבה, עם הרבה מכוניות, גם משוריינים וגם מסעיות, הבאנו, הרי גוש עציון היה נצור, אז הביאו את הספקה וגם נשק, זאת אומרת גם אוכל וגם נשק, הביאו לגוש עציון. וכל הדרך היה בסדר, לא עשו לנו כלום, בראש נסע מפני המחסומים, שתמיד היה נושא בראש השיירות, ואנחנו היינו בשיירה, המשוריינים מלווה השיירות של הפלמ"ח, אני רוצה לציין פלמ"ח, ואני הייתי בין ארבעת המשוריינים האחרונים בשיירה. הגענו לגוש, פרקו את הכל, הכל היה בסדר, החישניקים עשו תרגילי סדר, שמאל ימין, ואנחנו צחקנו מהם, הפלמ"ח צחק מהם, כי כמובן אנחנו היינו בדרגה יותר עליונה מהם, זה ברור לכולם. ואחר כך אמרו לנו שחוזרים למכוניות וחוזרים בחזרה לארץ, קראנו לזה חוזרים לארץ, זאת אומרת חוזרים לירושלים. ובדרכנו על יד נבי דניאל התחילו שם, כל ירו עלינו, בראש יצא מפני המחסומים כרגיל, אבל קרוב לנבי דניאל, שזה היה קרוב לבית לחם, אז היריות גברו, ואז אנחנו נתקלנו בנבי דניאל, ואז ניתנה פקודה, מי שיכול להסתובב ולחזור בחזרה לגוש. אני הייתי בין ארבעת המשוריינים האחרונים, והייתי חובשת בכלל, והייתי בין ארבעת המשוריינים האחרונים, ובדרך חזרה אני גם נפצעתי, כי ירו עלינו כל הזמן. אני נפצעתי, וחזרנו, ארבעת המשוריינים חזרו לגוש. ואז הכניסו אותי מהיד לבית חולים, לחדר ניתוח, והרופא הוציא לי חלק מהרסיסים, וזהו, ובזה זה נגמר. ואז נתקענו, כמו שאומרים, כי לא יכולנו לחזור בחזרה לגוש. נתקעתם. נתקענו בגוש. ביום הכרזת המדינה, אתם נופלים בשבי. כן. מה זה אומר ליפול בשבי? את זוכרת? זוועה. זוועה. אני אגיד לך למה. אני נולדתי בארץ. נולדתי בתל אביב. אני כבר סקנה. אני ב-91 כבר. אז אני סקנה. ונולדתי בארץ וגדלתי וחונכתי על שנית מצדה לא טיפול, טוב למות בעד ארצנו, לא יודעת, ועוד כל מיני מילים כאלה שאני נגד. ואני, למה אני נגד? כי אני חושבת שהחיים יותר חשובים מהכל. סליחה שאני צועקת, כי אני קצת מתרגזת שאני מדברת על הנושא הזה. ועכשיו שאני כבר סקנה ומזמינים אותי להרבה לדבר לפני חיילים, ואני עושה את זה ברצון רב, ואני מדגישה בפני החיילים גם כן, אני נגד טוב למות בעד ארצנו, טוב לחיות בעד ארצנו. צריך לעשות את הכל כדי לחיות ושארץ תהיה, שאנשים יהיו יותר חיוביים ושאנחנו נשמור על הארץ בדרכנו שלנו. אבל לא טוב למות, לא טוב למות.
צריך לחיות. אוקיי. זה מרגיז אותי כל פעם שאני מדברת על זה. ואני מחזירה אותך לרגע של השבי, שאת מבינה שאתם נופלים ונופלות, כן? כן, בשבי. היינו בנות, כן, מה התחושה שעוברת? נפלתם בשבי הירדנים. זוועה! בשבי הירדני, זה דרך אגב, בסוגריים, זה המזל שלנו, שהירדנים לקחו אותנו. אני אגיד לך גם למה, מפני שגם בדרך, קודם כל הירדנים, החיילים, התייחזו אלינו יוצא מן הכלל. ואני רוצה לספר משהו, אני אמנם חורגת עכשיו ממה שאת שאלת אותי, ואני מדברת על משהו אחר, כי אני רוצה להדגיש את זה. ולהדגיש, זאת אומרת, שלקחו אותנו בשבי, הירדנים שמרו עלינו, הם שמרו עלינו, כי המון זרקו עלינו אבנים וירקו עלינו וכל מיני דברים כאלה, והתבח אל יהוד, התבח בנת אל הגנה, זאת אומרת, תרגו את היהודים, תרגו את הבנות של ההגנה. זה שמעתם מכפריים בדרך, איפה שלקחו אתכם ממקום למקום, הירדנים עצמם. אפילו לפני, לקחו אותנו בהתחלה, כשלקחו אותנו, אז נסענו לחברון. המקום הראשון זה היה חברון, המשטרה שם. שם יש משטרה, שם אנחנו ישנו. אז לא זה, אלא ראש עיריית חברון המנובל הזה, הוא נסע בראש השיירה, והלהיב את ההמונים נגדנו. זה ראש עיריית חברון. כן. ושם בחברון זה היה זוועה גם כן, אבל אני לא רוצה לחזור על זה, כי... ואת אומרת, אבל הירדנים התייחסו אליכם בכבוד. החיילים. החיילים הירדנים. ואז אחת משלנו, שיודעת ערבית, שאלה את אחד החיילים, למה אתם בעצם... אני לא יודעת איך להסביר את זה, אבל זה מתח נוראי, כי הליגיונרים יושבים עם הרובים מכוונים, והם לא יורים. או שיהרגו אותנו, או שיורידו את הרובים, כי זה מעצבן נורא. אז אחת הבנות שלנו, שיודעת ערבית, שאלה את הליגיונרים, למה אתם לא הורגים אותנו? כי זה מתח נוראי. אז הוא אומר לה, שעבדאללה המלך, זה נדמה לי הסבא של זה, אמר לשמור עלינו, על הבנות, כעל בנות שלהם. לא לגעת בנו, ככה הוא אמר לנו. לשמור עליהם, על הבנות. כשאתם חוזרים, והם שמרו עליכם. כשלקחו אותנו בשבי. כשאתם חוזרות לארץ, כשאתם חוזרים לארץ, לא מדברים על השבי כמעט, נכון? אני אגיד לך למה גם. מה, התביישו בזה? אני, כן. אני מדברת על עצמי, על אחרים אני לא יודעת. אני לא אדבר על אחרים. אני התביישתי, וכי זה נורא, זאת אומרת, כי גדלתי, חונכתי, טוב למות בעד ארצנו, ואני מתנגדת לזה, ואני מדברת לפני, עכשיו מזמינים אותי לדבר לפני חיילים, ואני מדברת ואני מדגישה תמיד, לחיות בעד ארצנו ולא למות. מה זה טוב למות? כולם צעירים, זה טוב למות? לא. אבל אני כל הזמן התנגדתי לזה, גם מהרגע שנכנסתי להגנה, הייתי בגנה, עוד שהבריטים היו כאן, שזה היה לא לגלי, וכשהייתי צריכה להישבע להגנה, לארץ, אני כבר לא יודעת, בחדר חשוך, והייתי ילדה בת 13, להישבע שאני בהגנה, ושאלו אותי אם אני מוכנה למות בעד המולדת, משהו כזה, שאלה כזו. אז אמרתי, והייתי ילדה בת 13, אמרתי, לא, אני נורא, אני רוצה לחיות ולא למות, לא רוצה למות. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. בשנים האחרונות יש דיון מאוד אינטנסיבי בשאלה של שירות מעורב של נשים וגברים בצהל. בפלמ"ח הייתם בעצם בשירות מעורב לכל דבר. ומה דעתך בעניין? אז זהו, טוב שאת שואלת אותי, אני שמחה, כי כל הזמן אני רוצה לדבר על זה, וכל הזמן אני מבקשת שיראינו אותי על הנושא הזה, מפני שאני מתנגדת, ועכשיו אני אספר כל הדברים. אנחנו היינו בשיירות, זה אפרופו הבנות שרוצות או צריכות לשרת בטנקים ומתנגדים, הדתיים מתנגדים לזה כמובן. למה זה מרגיז אותי? אני הייתי יחד במשוריין עם בנים דתיים, אז דרך אגב לא לפשו כיפות, לפשו ברטים. אני לא יודעת, ככה אז היה מקובל כנראה. ולא אנסו אותי,
אני לא אנסתי אף אחד. גרנו, כשהגענו לגוש עציון, שנתקענו בגוש עציון, אז לא היה מקום בהתחלה, אז היינו חמש בנות של הפלמ"ח. אז גרנו שם בבית הערכה שלהם יחד עם בנים. גרנו יחד עם הבנים, ישנו יחד, לא באותה מיטה כמובן, אבל ישנו באותו חדר, יחד עם הבנים. ולא אנסו אותי, ואני לא אנסתי אף אחד, והכל עבר בשלום. ואני לא יודעת מה השיגעון הזה עכשיו. אנחנו תכף חוגגים 71 שנה למדינה. ואת כן. מסתכלת מסביב, מה את אומרת לעצמך? במה את מאוד גאה, במה את פחות גאה? זו שאלה קשה מאוד. אני יודעת. אז קודם כל, אני גאה שיש לנו את המדינה, שיש לנו את הארץ שלנו, שאני מאושרת שגענו, אף על פי שהרבה הרבה הרבה חברים שלי נהרגו, ומתו אחר כך חלק, שהיו פצועים, שהיו בדיכאון, והיו לא... זה משגע אותי. מה את מאחלת לנו לשנה הבאה, למדינה? לא יודעת מה להגיד. שאנחנו נהיה בני אדם. אוקיי. זה לא יפה מה שאני אומרת. אבל אני, זה מה שאני... אני, סך הכל, כנראה שאני מאוכזבת, ולא טוב לי מהממשלה, מהנבחרים שלנו, מכל הדבר, לא ככה חשבתי שיהיה, אבל לא טוב לי, לא טוב לי. אני לא רוצה לחשוב על זה, לא רוצה לדבר על זה, בטח אני לא רוצה. זהו. נעמי עורב, אני מאוד מודה לך שדיברת איתנו הבוקר, ומאחלת לך עוד שנים רבות של אריכות ימים שתוכלי לספר את הסיפורים המופלאים שלך בבריאות. אני כבר עכשיו באריכות ימים, אני ב-91. אז אני כבר עכשיו באריכות ימים. שככל שתרצי להישאר איתנו, שכך יהיה. זה כן. זה טוב, תודה. זה מה שאני מאחלת לך. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה.